חזרנו. זה קורה לאומנים רבים. הם זכו לשנים רבות של תהילה בעבר, אבל נשכחו מעל דפי ההיסטוריה. עכשיו כמה מהם מתאגדים ויוצאים בפרויקט מיוחד בשם אין עתיד עם אין עבר. נגיד עכשיו שלום להוגה הפרויקט, העיתונאי וחוקר המוזיקה, דודי פטימר, שלום. שלום, דניאלה. ספר לנו קצת איך נולדה היוזמה הזו. קודם כל זו יוזמה שלי, של יאיר סתיווי המלחין, ונורית פלט קירשטיין שכתבה והלחינה את השיר. זה נולד מתוך רצון לתת כבוד ובמה לאמנים הוותיקים, כאלה שלא זוכים מספיק לזרקור בימינו. המטרה של השיר היא להשמיע את קולם הנעלם. הרי יש המון ותיקים, אמנים ותיקים, שלא זוכים למספיק חשיפה תקשורתית, הם מוציאים שירים חדשים ולא תמיד משמיעים אותם. המטרה שלנו בפרויקט הזה היא להראות שעדיין יש להם מה לתת, עדיין יש להם מה לתרום, וזו המטרה שלנו. וכשפנית לאמנים שונים, באילו תגובות נתקלת? כולם ססו לשתף פעולה, שהיו דווקא מי שפחדו מכך? תראי, זה לא סוד שלא כל אמן אוהב את הטייטל הזה, אמן ותיק, כי אנשים אוהבים להישאר צעירים, והיו כאלה שסירבו, חלק טענו שהם עסוקים, חלק טענו שלא התחברו לשיר, וחלק לא רצו להיות מקוטלגים כאמנים ותיקים. כמובן שזו זכותו של כל אחד, אבל האמנים שהשתתפו בפרויקט, הם נתנו את כל הנשמה, ועל זה אני אסיר תודה. אז ספר קצת על התוצר, המשתתפים, איך העניינים התנהלו? טוב, זו הייתה עבודת נמלים, התקבצנו באולפן הקטן של יאיר סתיווי, קטן אבל עם נשמה גדולה, בגבעתיים, כל אמן בא בשעה מסוימת שנקבעה לו, זה ארך כחצי שנה כל עניין ההקלטות, ואז קיבצנו את כולם לצילום הקליפ שאנחנו רואים. מי למשל? עוזי פוקס, דפנה ארמוני, משה הלל, גבי ברלין, סוזי מילר, 15 אמנים שכל אחד מהם יש לו זכויות בתחום הזמר העברי. בהחלט. ונתנו להם לזכות אותנו לשמוע את קולם שרים בסיטי פרטם. מתוכננת עוד איזושהי יוזמת המשך? מתכננים להמשיך עם העניין הזה? כן, האמת שבדיוק בעקבות הפרויקט קיבלנו פנייה ממשרד התרבות, ואנחנו עובדים עכשיו על הרמת מופע שישלב את האמנים שמשתתפים בפרויקט, אולי עוד אמנים ותיקים נוספים שרוצים להצטרף, וזה בתהליכים, תהליכי עבודה. דודי פטימר, נאמר לך תודה רבה, ולפני שניפרד אנחנו גם נשמע כמה צלילים. תודה. תודה לך. פרויקט נהדר. קבלת פנים חמה מתוכננת לחבר הכנסת חילי.